אז לאחר שקיבלנו את המערכת קבצים המכילה את הפרויקט שלנו, אנחנו ננווט פנימה ונפתח את התיקייה של ה-Expenses Client של הפרויקט שלנו ב-Visual Studio Code. מיד לאחר מכן אנחנו כמובן נפתח את התיקייה ואת הטרמינל. והדבר הראשון שאנחנו נעשה, למעשה אחרי שנכנסנו לתיקייה שלנו של Expenses Client, כלומר ניווטנו אליה, אנחנו נרצה להתקין את ה-dependencies שנמצאים ב-package.json. לפני שנעשה את זה, נעבור בקצרה על חלק מהקבצים פה הרלוונטיים ונסביר. Public folder, src folder. src folder בעצם מכיל את כל ה-source code שלנו. כלומר, כל קוד שאנחנו נכתוב באפליקציה שלנו יהיה בתוך ה-source ולא מחוץ אליו. בהמשך אנחנו נתמקד פנימה בקבצים הנמצאים בתוך. ESLinter. הקובץ הזה הוא למעשה קובץ קונפיגורציה שנועד בצורה מאוד מאוד גמישה להגדיר כל מיני חוקים שאנחנו רוצים שיריצו ולידציות על הסינטקס שלנו, או כל מיני דברים מסוימים שכאשר אנחנו כותבים את הקוד נרצה לקבל איזשהו input מה-IDE שלנו, אז בכך אנחנו נבצע איזשהם הגדרות מסוימות, ועל סמך ההגדרות בעצם כך נקבל את ההתראות שלנו, את ההודעות, שגיאות וכדומה. כרגע אנחנו לא נתעסק בזה. git ignore זה למעשה הקובץ שבו נמצאים כל הקבצים בפרויקט שלנו שאנחנו רוצים להתעלם מהם כאשר אנחנו מדברים על העלאת הקבצים האלה לאיזשהו סרוויס, אם זה GitLab, GitHub וכדומה. לדוגמה, תיקיית הנוד מודול שמכילה את כל המודולים, ידוע שהתיקייה הזאת בדרך כלל לא עולה לסרוויס, תיקייה שמכילה המון קבצים, המון חבילות וספריות שאנחנו לא מעלים אותם, אלא מבצעים את ההתקנה שלהם בעת הבנייה, לפי הצורך, כמובן. ולכן יש פה כל מיני תיקיות שאין צורך להעלות אותם. נתנו דוגמה את נוד מודולס, ואנחנו עוד רגע נדבר גם על התיקייה הזאת ברמת הפרויקט שלנו, שאנחנו רוצים לקבל אותה. Index.html זה בעצם הקובץ הראשי שלנו, שממנו מתחיל כל הפרויקט. זאת אומרת, למעשה, כשאנחנו נריץ את הפרויקט שלנו, כל אפליקציית ווב שאנחנו מריצים, אנחנו קודם כל כמובן טוענים איזשהו HTML, וה-HTML הזה מביא איתו JavaScript. אז גם פה על אותו עיקרון, יכולים לראות שבסקריפט שותלים פה איזשהו main TSX, כמובן שיש פה עוד איזשהם חבילות מאחורי הקלעים במהלך ה-development שיודעות לשתול פה את הסקריפטים המתאימים. אפשר לראות ולשים לב כבר אל ה-ID root, אוקיי? שעליו אנחנו נדבר, זה div עם ה-ID root, שלמעשה כל האפליקציית React, כל העץ וההיררכיה של React ייכנסו לתוך ה-div הזה. package.json, אז כחלק מכך, זה אמנם יש לנו פרויקט, אבל הפרויקט שלנו הוא גם מודול NPM לחלוטין, ולכן הוא מכיל את התעודת זהות שבעצם מורכבת פה מה-package.json. הנה דוגמה הגרסה שלנו, אני אשנה את זה ל-2.1.12, סתם בשביל לשחק קצת עם הגרסה. כחלק מההגדרות שקיימות פה, הדברים החשובים באמת, אלה הם הסקריפטים שנתמקד בהם בהמשך, וכמובן ה-dependencies שלנו. ה-dependencies זה בעצם התלויות שלנו, במה הפרויקט שלנו תלוי, מה אנחנו צריכים להתקין, ולא אנחנו כותבים בעצמנו. כמובן, אחד מהדברים החשובים, ספריית React ו-React DOM, אלה למעשה שתי הספריות המרכזיות שעוזרות לנו בעצם להריץ קוד של React, או למעשה להכיר את כל ה-base elements והפקודות שקשורות ל-React, וכמובן React DOM שעוזר לנו לרנדר את האלמנטים האלה לדום, ועוד כל מיני חבילות שהן Dev Dependencies, שהן כמובן לא דברים שאנחנו, כאשר אנחנו בונים את הפרויקט שלנו לפרודקשן, עולים איתנו, אבל אלה גם ספריות שהן עוזרות ל-Development. README, נטו ל-Information על מה הפרויקט הזה עושה, איך להפעיל אותו ועוד. TS-Config, מי שמכיר TypeScript אז יודע שזה בעצם התעודת זהות של כל מה שקשור ל-TypeScript אצלנו בפרויקט, ברמה של לאיזה סטנדרטיזציה אנחנו הולכים לקמפל את ה-TypeScript שלנו, או מה המודול רזולושן שלנו, או לדוגמה כמה סטריקט אנחנו רוצים להיות ברמה של אם אנחנו מרשים או מתירים לא לשים טייפים על משתנים וכדומה. שאר הקונפיגורציות פה, אחד מהם הוא של Vite, אנחנו פחות ניגע בזה, וגם ה-TS-Config Node.json פחות רלוונטי עבורנו כרגע, כן? אבל
אבל הם פה, הם קיימים, ואם תרצו, ניתן כמובן להרחיב עליהם במסמכים נפרדים ובמקורות שונים. אז למעשה יש לי פה פרויקט, ואחת מהפקודות הפשוטות שלי פה בעצם מדברות על הרצה. אנחנו עוד כמה רגעים ממש נעשה זאת. אבל כמובן, לפני זה אנחנו נדרשים לעשות משהו מאוד מאוד חשוב, כאשר אנחנו מקבלים פרויקט כלשהו עם התעודת זהות ויחד עם כל קבצי הסטארט-אפ שלנו, אנחנו צריכים כמובן לדאוג שהקוד שבו אנחנו תלויים יהיה קיים לנו בפרויקט. בשביל לקבל את זה, יש לנו כבר את ה-dependencies, כלומר, איזה ספריות אנחנו צריכים, אבל כמובן הספריות עצמם לא נמצאים, כי הם בעצם חלק מהנוד מודולס שלנו, וכדי לקבל את הנוד מודולס אנחנו צריכים לבצע התקנה.